תלמידות ותלמידים, ערב טוב תלמידות ותלמידים. המורה חפשוש ואני בחנו את ההמצאות שלכם והגענו להחלטה ששתי ההמצאות שעולות לגמר הן ליבי ואליאנה. התכוונתי שזה מאוד יפה לקחת מהם את הרעיונות. יפה, כמעט כמוך. בעזרת הבינה המלאכותית אני אוכל להשיג את מה שתמיד חלמתי עליו. זה הרגע שאתה אומר להשתלט על העולם. להשתלט על העולם! אתה עושה, קצת עושה שלושה דברים. דבר ראשון, מחמאה, נגיד, את יפה. את יפה! פחות. כן. דבר שני, חיוך. נגיד, היי. חיוך! היי! כן, פחות. טוב, תשאירו אותנו לבד. אביאל, אבא הולך לקנות טיפה. שלום, ליבי. אולי גם נקנה לכם. להתראות אליאנה!